צהריים טובים, אנחנו נמצאים בנשר עם ראש עיריית נשר, רועי לוי. אחר שהעירייה הרימה קמפיין מאוד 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 נדרש ונחוץ, היכן שההסברה בישראל עדיין לא רואים אותה. ספר לנו רועי, מה קורה פה, מה אנחנו רואים מאחוריך? ראשית, אני משתתף בצער של המשפחות של הנרצחים באירוע המתועב שעשו נאצים בדרום, ואני שולח איחולי החלמה לכל הפצועים. המורל הלאומי שלנו קצת ירוד בימים האחרונים. נשיא ארצות הברית הגיע בשני נאומים מרגשים, מחממים את הלב, העלה כאן את המורל הלאומי ונתן לנו להרגיש שבאמת יש לנו ידידה בארצות הברית שדואגת לנו במצבים הקשים ביותר, וראינו לנכון יחד עם כל הקהילה להתגייס, להעלות שלטים, שלטי חוצות, גם על הקשרים, כדי ככה להעלות את המורל ולהגיד תודה לנשיא ביידן ולאמריקאים על כך שהם עומדים לצידנו בשעה הקשה הזאת. איך היו התגובות מאז הפרסום? תגובות, האמת שקיבלנו מכל הארץ, כולל שרים שהתקשרו אליי וחברי כנסת שהודו לנו על ההסברה, על המיזם היפה הזה, על ההסברה, וכבר אנחנו רואים איך עוד רשויות במדינה מתחילות גם כן לעלות באותו קמפיין, להגיד תודה לנשיא ביידן ולעם האמריקאי, וזה מחמם את הלב שמחכים את הדבר הזה שעשינו, ואחרים לוקחים השראה מהעיר נשר גם בנושא הזה. בעצם אומרים תודה לאח הגדול שזה אמריקה. נכון. אבל יש פה טוויסט לא קטן. היום פרסמת שבעצם קיבלת תביעה להוריד את השילוט והתמיכה והקמפיין ההסברתי. נכון, קיבלנו בבוקר פנייה מחבר מועצה מסיעת הליכוד שמתמודד בבחירות, שהוא דורש, הוא קורא לשלט הזה שלט של תעמולת בחירות, ודורש שאנחנו נסיר אותו באופן מיידי. אנחנו נענה לבית המשפט ונגיד לבית המשפט שכמובן שלא מדובר בקמפיין בחירות, אלא בשלט שמודה בשם כל קהילת העיר נשר, ובטח ובטח בשמי כמי שעומד בראש העיר, לנשיא ביידן ולארצות הברית. עצוב לי שבימים כאלה של לחימה, של מלחמה, במקום להעלות את המורל הלאומי, בוחרים נבחרי ציבור ממועצת העיר לנסות ולהוריד אותו ולהכשיל את מאמצי ההסברה. טוב, אני חושב שהרוח והסברה חזקים כאן יותר, אז נאחל ונסיים שנדע ימים יפים יותר, ובהצלחה בהמשך החיזוק המורל הלאומי שלו. אני מקווה מאוד שנדע ימים טובים יותר. אנחנו חזקים, אנחנו ננצח, ובהזדמנות הזאת רוצה להודות לכל אלפי התושבים שמתקשרים, מחזקים, מגיעים להתנדב, תורמים דם בכל מקום, ושיחזרו הביתה לשלום כל חיילי צה"ל. אמן, תודה רבה.